בקרוב על מסקי הקולנוע, הסרט שרק אתה לא תראה. אתה לא באמת צריך משקפיים. אולי רק לקולנוע. עכשיו באופטיקנה, משקפיים רק לקולנוע ב-199 שקלים בלבד. אופטיקנה, התשוקה למשקפיים. סגרתי בארקיע. חופשה משפחתית ברודוס רק $449 לאדם. סגרתי בארקיע. פופה מילאנו חוגגת 25 שנים בישראל. בטקס מלכות היופי. מבצע קיץ באופטיקנה. כל משקפי השמש במבצע ב-99 שקלים בלבד. אופטיקנה, התשוקה למשקפיים. השבוע בקדס קידס קונים שני פריטי פוטר ומקבלים את השלישי מתנה. קדס, מתנת סוכר דיאט. בשבילי סוכר דיאט. מתנת דרך המעבדה. בטיחות מזון היא הדרך שלנו. חדש באופטיקנה, CUHD, עדשות מולטיפוקל בשיטת ה-HD, לראייה חדה ומדויקת יותר. עכשיו במבצע 1+1, אופטיקנה, מומחים במולטיפוקל.